הולך לישון. יש לי תמיד הרגל לקרוא תולדות הציונות בארץ ישראל. עם המדים של תהייה מותר לי בגילי. לכל אחד ישנה סטייה, זו הסטייה שלי, מה לעשות? אז שחוקרים ברצינות את הגשמה הציונות, פוגשים דבר בלתי מוסבר, הקשר המוזר בין ציונות ותה. הם התבקרו לסבומן בחוז של תה עם צמצוקן, היה שם גניאל. Thank you.